Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ja, budynek. אני אקח את זה ויתאבד לשם. בואנה, אתה יודע שיש שם קטע בעברית? כן, בטח. אתה יודע, זה שיר של הדודאים, אחי, מאיזה... כן, של הדודאים. מה? כן, תרשום הדודאים, צר שושנים, או הדודאים שושנים. מה הקשר לדודאים? זה בן אדם שהוא... תרשום דודאים, אל תשן את המוח. את יודעת מי זה דודאים? זה ערב של שושנים. זה שושנה דמארי. אבל הרימייק זה של... זה של בחור ישראלי, לא? יהודי? לא, בסדר, ברור שזה... ברור, אבל הבחור עצמו, את בטוחה שהוא לא ישראלי? זכרתי שכן. אחי, איפה אתם? יש לי מלא אנשים, איך הגעתם לשם? מי מלא? וואי, אנחנו לא יודע איך אתה הגעת לשם. לא יודע לאן... אחי, נחתתי פה. לא יודע, דחפנו איפה שיש אנשים, הרגנו פה אנשים. אין, יש מישהו בינינו, אלי. ליאור, על המגדל. אתה רואה אותו שם? הנה. יש גם פה למטה יש מישהו, הוא רוצה סלף. למעלה הוא רוצה סלף, סבבה. פה למטה בדאון, מונש. פה יש מישהו פה. דאון. טים וייפ. יאללה, אלי. ירדן, כל תיבה פתוחה כזאת, אחי, אני ישר נדלק שאני רואה מרחוק. וואי, כן. אתה מת על זה. עוד שנייה הרגו אותי, אחי. ממה? חייב את הבונקר, אחי. אני אומר לך, יעלים אותו מפאזית, אנחנו לא נצליח. וואי, אני מת על הבונקר הזאת. כן. לא, הם עשו את זה קשה מדי, תקשיב. ממש עשו את זה קשה מדי. אני צריך פשוט לשבת, אחי, איזה 10 דקות. לרשום את כל הקודים שמופיעים במקום. יורים לי מאחורה. יותר מדי. הנה פה מהמחומה, פה. ליאור, תראו איזו. הוא שבור לגמרי, הבן זונה. אתה יודע מה אתה לא מתחיל לצל? הוא יעלה מהחבל, ליאור, יעלה מהחבל משמאל. אין חבל, הוא פה. פה אין חבל? מאחוריך, ליאור. כן, הוא התקמפר לצד השני, הוא הסתכל. בוא, יש לי כסף. בוא נביא עוד באונטי. בואו לחנות. יש אנשים פה. בחנות הזאת. אני פה בחנות, אחי. לא, בסדר, אני אומר איפה יש עוד אנשים. לא, מה, סופליירן ישלח אותך חצי מהפעם מפה. בואו נמשיך לצוד אנשים, בא לי להביא באונטי ולצוד אנשים. איזה...
עשו תחמושת פה. Mark some gear. בוא נביא את הבאונטי שנייה. Hold out, drop headed your way. חברים שלו כאן? אשלי אחרון כאן? זרו, זרו, אני לא שם. הוא כאן, הוא קרק, הוא קרק! אני בא, אני בא, אני בא. איפה אתם? סיימו אותו, זה טים וואי, פרדתי שני חברים שלו. פה, אני פה, אני פה. איפה פה? ארצי אקסדי, זהו. מה עושים שם? חבר שלו חסר משמאל. וואי, יורים בנו מהערים. וואי, איך הוא לא מת? הוא ממש לא, ליאור. ליסטיניה, קונטקט, קונטקט! אתה יכול רק לגעת בי? אה, פאק, אתה מעבר לחומה. פאק, טוב, תן את החלט. זהו, תקו. ורחו, ורחו. כמה אנשים הגיעו לכאן, מה זה? וואי, מלא! ליאור עליי עכשיו אחרון! ליאור את האחרון, ברח. שי, חי רגע. כמה שניות. מה זה ליאור? זה מק של לודאוט? לא. הוא לא משודרג אצלך בכלל? וואה. אחי, ירדן, יש פה מלא אנשים. אני מת להביא את הלודות שלי, אבל... קוסאנה. ליאור, הוא בא אליך. הוא בא אליו. אה, הבעיה עם מק לא משודרג, לא שווה כלום. עדיף חיים פי חמש אם הוא לא משודרג. זה, אנחנו ברחנו משם, אנחנו בצד השני. אנחנו בצד אחר לגמרי. אנחנו להביא את הלודות וזהו. אלי היו פה זה. בוא נעלה פה. יש פה מישהו בגז, זה ליאור. ירדן הגז, הגז, הגז. גז. שצא מצד שני, מצד שני. היה לי רק עם האקדחים שלו. אה, פה, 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 פה. קונטקט! עשי מובמנט! בעלינו בקיצור. כן, כן. שתיים בדיוק. נזיתי אותם ארדיף. דו. אה, פה. וואי, לא קלטתי שיש כאן בכלל זה פתח. הם עדיין פה על הגג, הם נזרנות. כן, כן. הנה, הנה, בחרת להם, התקדמו עכשיו. הם עדיין על הגג. זה היה ליאור. Target down. Come on, back at it. Enemy UAV overhead. Enemy UAV. איך הוא הוריד אותך, אחי? Enemy UAV overhead. Fire cells done. Prices are back. הורדתי את שניהם. Enemy UAV overhead. Down. אה, ענק. לא שמתי לב בכלל, אחי. חזרת אליי. בוא פה לחנות רגע. לא היו פה בפרסל. מה אתם צריכים? זה היה סלף, אחי. או UAV או סלף, יש לי פרסיז'ן. טוב. תאחדו את הכסף שלכם, תקנו גם אחד. קח ליאור, תקנה סלף. ליאור, קח את זה.
SMG here. למה אני וירדן בגוסט? אני לא בגוסט. אה, לא לקחת את הלודאות שמה? לקחתי, אבל לא גוסט. למה, אחי, הם פעם השנייה, שאין לנו כסף, אחי, זה עדיף. טוב לנו. כן, מהלחת וזה, רציתי לקחת משהו. כן. עליי שמונה. חכו, חכו פה. אתה מנשם למעלה. תראה, אנחנו בפנים. יופי. ירדן, נראה לי זה אותו זון, אחי, מה זה? ואמא שלי בא לדחוף למעלה. כן, זה איפה שהיינו, אחי, לבניין הזה פה. בא לי לדחוף סופר איפה שהיינו פעם קודמת. כן, לכאן. זה לעשות זה עכשיו או שיעשו את זה לנו? עזוב, ידעתי שיתפתה לקופסה. אימא'לה, יש פה, יש פה טים, יש פה טים עליי, אימא'לה! פאק, אני רימוש! גם מהגג, מהגג יורים עלינו גם. צמן, צמן, יש לי פרסיז'ן, צמן רק איפה? על הגג, על הגג. איזה גג, רק צמן. יש פה טים עלינו גם, איפה מעלינו? יש ממש לידינו. אני יודע שיש מעלינו, אבל... פה, אני רואה אותם, אחי. אני רואה אותם, הם פה לידי. אלי, אתה יכול לדחוף אותם ולעשי. הם לא מסתכלים עליך. דאון. אלי, אלי, עליך עוד אחד. איפה? הנה הנה, פה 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 פה, מעל החומה. בחנות, בחנות היה אחד. הורדתי אחד בחנות. השני פה עליי, השני פה מעליי. הוא פה מעליי. הוא ברח למטה, ימין, הוא בסימון שלי, הוא בסימון הכתום. אה, כן, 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 הוא פה למטה. לא, לא, בסימון הכתום. לא, לא, הנה, הוא פה, הוא מעלינו, מעלינו. יש אחד מעלינו גם. פאק, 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 מהבניין. וואי, בקושי שרדתי את זה, באמת. אך, פאקינג שיט, גם אחד פה מקדימה, אין לי. אלי, תקדם, תקדם משמאל. בוא, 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 בוא. מובמנט! אני ראיתי, ראיתי, ראיתי. אחי, אני תקוע עם המסכה. שיט. יש פה מישהו, יש פה מישהו. יש כאן מישהו מעליי, אלי. אני יודע, אבל אין, אחי, אתה תתקע שם, מה עשית שם, אחי? הייתי חייב קאבר רגע. אין פה, הוא פה. שימה שלו. הם נלחמים כאן, נלחמים פה שתיים. עשיתי לו סלף מול הפרצוף. הורדתי אחד. אלי, אתה מול, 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 מול שתיים. פאק. טוב! וואו, ליאור, אתה קלטת מה עשיתי? מישהו הציל אותי תוך כדי שעשיתי סלף. אני קם מול כל איזה שעשיתי. הרגתי אותו. אחי, הרגתי אותו, הוא היה מעליי, והרגתי אותו עם ה-DMR נוסקופ, אחי. די. מה זה רנץ' קטן, אחי? השתגעתי עם ה-DMR, כי לא ספקתי להרגתי את האקדחים. לא, ה-DMR, הזוי. תקשיב, זה פשוט נשק הזוי. הפייר רייט שלו פשוט יותר מדי גבוה. כן, אחרת, וואו. הוא היה שורד הבן זונה ועוד מוריד את אלי מאחורה. ראית את שני בירדן חוגגים. כן, אחי, המטורף.